מחשבות יתר היא פריבילגיה ששמורה לאנשים שאין להם צרות אמיתיות בחיים. אני יודע שזה קצת קשה לעיכול, אבל מבטיח לכם שעד סוף הסרטון הזה גם אתם תסכימו איתי. אבל כמו תמיד, בואו נתחיל בנשימה, אז קחו שאיפה דרך האף, להוציא מהפה, יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אני יודע שזה נשמע מוזר שמחשבות יתר זה פריבילגיה באיזושהי צורה. הרי על מה אנחנו חושבים רוב היום, אם לא על הצרות שלנו והבעיות שלנו, על מה שעשינו, על מה שעוד יש לנו לעשות, על הכאבים שלנו, על בעצם כל מה שמטריד אותנו רוב היום. אבל בואו תהיו איתי רגע, ואני רוצה שתדמיינו איתי רגע משהו. אתם נמצאים עכשיו באיזשהו יער, ואתם מסתובבים לכם, ופתאום עומד מולכם דוב גריזלי. האם ברגע הזה שאתם עומדים מול הדוב הענקי הזה, אתם תחשבו על הצרות שלכם, אתם תחשבו על החבר בעבודה שזרק לכם הערה לא במקום, על הבוס ששלח לכם אימייל מעצבן, על האקסיט או האקס, על כמה כסף יש לכם בחשבון הבנק? כנראה שלא. לכן ההתעסקות הכפייתית או האובססיבית שלנו בעצם בעבר או בעתיד, היא תוצר של חיים נוחים מדי. חיים שהם בעצם על אוטומט שמאפשרים לכם לחיות בכל זמן חוץ מהרגע הזה. אם המוח שלכם היה תופס את הרגע הזה ממש כאיזושהי בעיה אמיתית, איזושהי סכנה ממשית לקיום שלו, הוא לא היה יכול להיות עסוק בשום דבר חוץ מהרגע הזה. אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אלינו למסע בעקבות הרגע הזה. מסע שיעזור לכם לצאת מהטייס אוטומטי שאנחנו נמצאים בו ולהיות ברגע הזה ממש. כי רק ברגע הזה אתם יכולים להחליט אם לאפשר לעבר שלכם להכתיב את העתיד שלכם או להגדיר אותו מחדש. אז לפרטים נוספים על הסדנה הקרובה, לחצו על הלינק למטה ופשוט שילחו הודעה. יאללה, בואו ניצור שינוי פרקטי.